Customer Success Matches זו מתודולוגיה עסקית שבאה להגיד שארגון ה-CS מוודא שלקוחות מקבלים את הערך המקסימלי ממוצר כדי לתת להם את התוצאות העסקיות שלשמם הם קנו אותו. מי שמתאים לתפקיד של Customer Success, ושוב, יש כל מיני דרגות של Customer Success ואוריינטציות שונות, אנשים שיש להם יכולת אנליטית גבוהה, זיקה טכנולוגית חזקה והבנה עסקית מעמיקה. מטורף, מטורף, מטורף. גבוה ממה שהוא היה אי פעם, אגב אם תסתכלו גם מספרית, זה המקצוע השישי המבוקש ביותר החל מתקופת הקורונה. Worldwide, חוצה תעשיות. כמה דברים. דבר ראשון, תמיד קיימת האופציה לצמיחה אנכית בתוך ארגון ה-Customer Success, לעלות בסגמנטים של לקוחות, לגדול בתוך הפונקציה לפונקציות ניהוליות, ותמיד גם יש יציאה הצידה. בסוף Customer Success הוא צומת של כל מיני יחידות עסקיות בתוך ארגון. הוא מתממשק מאוד חזק עם סיילס, מתממשק עם פרודקט, מתממשק עם מרקטינג ועם ספורט. כל אחד מהדברים האלה יכולים להפוך להיות נקודת יציאה והתחלה של נתיב קריירה חדש, על בסיס היסודות שאנשים בנו לעצמם בתוך ארגון ה-CS. מולטיטאסקינג ויכולות בין אישיות מאוד מפותחות, בלי פחד מטכנולוגיה, הבנה חזקה של צרכים עסקיים ויכולות אנליטיות. היכולת להסתכל על דאטה ולהבין מה בן אדם צריך לעשות כ-next step, או מה צריך לשנות כדי להפיק מקסימום תוצאות. שאני אעלה על מטוס ואבוא לפתור להם בעיה טכנית. בגרמניה, קרוב, אבל קרה. באמת? כן? טס? כן? פתרת? כן? קל. Sky is the limit.